שני חיילי בבל ראו צבי וחשקו בבשר שלו. הם החליטו לרדוף אחריו, הם מנסים עם הקשת לפגוע בו, והצבי היה חמקמק מדי. הצבי רץ ורץ ורץ, עד שהוא נעמד בפעתי העיר יריחו, ופתאום הם בהפתעה רואים שמתוך איזשהו פתח נסתר, יוצא צדקיהו וכל הילדים שלו. אותך אנחנו מחפשים בירושלים, הגעת לפה? תפסו אותו. תפסו אותו, הביאו אותו לנבוכדנצר, מלך בבל. נבוכדנצר אמר לו, צדקיהו, אני השבעתי אותך שלא תמרוד בי. ואתה עברת על השבועה בשם השם אלוקיך, ומרדת בי. לכן העונש שלך יהיה עונש אכזרי. נבוכדנצר טבח את כל ילדיו לנגד עיניו, וניקר לו את העיניים. אמר לו, זה המראה האחרון שאתה תראה במהלך החיים שלך. את ילדיך טבוחים. וככה הוא סימה את עיניו, והוריד אותו לבבל בלי מאור עיניים. כמה זה הסמליות שבדבר, כמה זה מאפיין, שבאמת מאותה תקופה, החלה תקופה אחרת, תקופה של חושך, תקופה של הסתר. אין עוד נביאים. אין את הנביא שיבוא ויגיד לך איפה תמצא את העבדה שאיבדת. אין את הנביא שיגיד לך מה העבירה שגרמה לכך שאתה חולה במחלה מסוימת. כי האלוקים אמר, והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, וישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אומר האלוקים, המחלות והחטאים, זה הולך ביחד. ביידיש אומרים את זה יפה, זה לא הווירוס, זה הווירס, העבירות. לא הווירוס הוא זה שבאמת מביא את הבעיה, אלא העבירות הם אלו שמביאים מבחינה רוחנית כמובן, את המחלה. אז כך שהסיפטום כאן היה סיפטום כזה, שכל אחד שרצה היה הולך לנביא ומקבל את, את הסיבה למה הוא חולה, מתקן את החטא ואיתו ביחד מסתלק את המחלה. אבל מאותה תקופה של צדקיהו, קצת אחריו, אחרי חורבן בית ראשון, זה פסק. החלה הנהגה לא של אור, נדבר מבחינה רוחנית, גילוי, שכינה, ניסים גלויים, אלא הנהגה של חושך, בלי נבואה, מערכת שהיא מערכת הרבה יותר נסתרת, הנהגה שהיא הנהגה בצורה של מערכת של חושך, רוחנית כמובן, עד ימינו אנו. לפעמים אנחנו רואים איזה סיכול, פיגוע שסיכלו אותו, ואנחנו אומרים, כן, אין כמו כוחות הביטחון, יש לנו צהל חזק, נכון, הכל נכון. אבל מי זה שגרם לכך שבמקרה עלו והוא נתפס בזמן המתאים, לא בדיוק לפני, לא אחרי, שכל הדברים התרחשו כפי שזה צריך, זה גורם עליון. אבל זה מגיע בצורה נסתרת. זוהי הנהגה חדשה. והאלוקים לא סתם הנהיג את ההנהגה הזאת. האלוקים הנהיג את ההנהגה הזו מסיבה אחת. כי כאשר הוא מעמיד מערכת של נביאים וכל הדברים בצורה ברורה, ובכל אופן העם, כמו שאומרים, שם פס ועושה מה שהוא רוצה, אז העונש הוא כפליים. ואנחנו בגלל זה איבדנו את בית המקדש, וגלינו מארצנו, והעינויים היו עינויים מאוד מאוד קשים. אלוקים מבין שהעם קשה לו, מצד אחד אם יש הנהגה ניסית, אז גם הדרישה היא דרישה הרבה יותר גבוהה. אז אלוקים אמר, אוקיי, אני אוריד את רמת הדרישה, וממילא, אדם שיש לו פתח לחתור, אז זה קצת פחות חד מהתקופות שהן התקופות הקודמות. מהי נקודת המעבר בין תקופת האור לבין תקופת החושך? מגילת אסתר. מגילת אסתר זה ספר בתנ"ך. אחד מ-24 ספרים, אבל לא מוזכר בכל המגילה את שם השם. אין עוד ספר בתנ"ך ששמו של האלוקים לא מוזכר שם. לא השם ולא אלוקים ולא שום דבר. הכל בדרך של רמז. סיפור מאורעות. והאלוקים אומר לך, שים לב טוב, אני עכשיו כביכול מספר לך סיפור. על פניו, זה נראה סיפור קלאסי, היסטורי. תחכי חצר, ניסיון התנגשות, המלך מאוד כועס, הוא רג את האישה שלא שמעה בקולו, הוא לוקח אישה חדשה, בקטן וטרש מנסים להתנקש בו, לאחר מכן אחד עולה לגדולה, המן, הוא מחפש לערוף את כל הראשים שנמצאים מסביב, שאף אחד לא יערער על שלטונו, מאוד מפריע לו שיש אדם בשם מרדכי, הוא מחליט לחסל אותו, את בני משפחתו, את עמו, סגנון מאוד קלאסי, מי שמכיר קצת היסטוריה, מי שמרד במלך שחטו את כל בני משפחתו. ואת כל הפעמים יכול להיות כל הכפר שלו, כל העיר שלו. סגנון מאוד מאוד מוכר וידוע.
ואלוקים אומר לך, תשמע חביבי, אתה תצטרך לחפש אותי בכל סיפור ההתרחשויות. כי עכשיו זה הופכת להיות הנהגה חדשה. הנהגה של אסתר. ואם תדע לנתח נכון את המגילה, אז כל אחד ואחד מאיתנו ידע לנתח נכון את מערכת החיים שלו. ולמצוא איפה האלוקים נמצא בכל הסיפורים, סיפורי החיים שאנחנו נמצאים בהם. זה הרעיון של מגילת אסתר. ואנחנו נעשה את זה יחד. בהלכה כתוב שאדם שקורא את המגילה מהסוף להתחלה לא יצא ידי חובה. אתם מכירים את אלה שקוראים איזה ספר מתח והם לא עומדים בלחץ, אז הם מדפדפים מהר לסוף ואומרים, יופי, היה happy end. הרעים נהרגו והטובים ניצחו, אז יאללה, זה בסדר, עכשיו לא אכפת לי לקרוא את הכל. בהלכה כתוב שלא. מי שקורא את המגילה מהסוף להתחלה, קורא את ה-happy end, מה שקרה בסוף, ולא קורא את ההתחלה, לא יצא ידי חובה. המגילה מסיימת בפסוק, וכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי, אשר גדלו המלך, הלו הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. אומרת המגילה כך, אם אתה באמת מחפש לשמוע את הסיפורים, את הפיקנטריה, כמה שרים, כמה, אני יודע, עוזרים פרלמנטריים היו למרדכי, על איזה וולבו הוא נסע, איזה משרה הוא קיבל, תוקפו וגבורתו, זה לא הרעיון של מגילת אסתר. זה תקרא במלכי פרס ומדי, יש ספרי היסטוריה, יסבירו לך שם את הכל כמו שצריך. המגילה, הרעיון שלה, הוא עם משמעות הרבה יותר עמוקה. ואני רוצה איתכם יחד, צופים יקרים, לבנות איזושהי מערכת, לראות איך האלוקים הוביל פה מערכת במשך 9 שנים, מיום המשתה, ועד הרגע בו נתלה המן, חלפו להם 9 שנים, איך האלוקים בסיפור הדברים, בונה כאן מערכת מאוד מיוחדת של הנהגה בתוך האסתר. אנחנו נפתח בפתיחה. למעשה אני הולך לחלק את המגילה לשלושה חלקים. יש את החלק הראשון, שזה הריגת ושתי, וכל מה שיתרחש מסביב לסיפור הזה. החלק השני, זו בחירת אסתר למלכה, והניסיון התנגשות במלך על ידי בקטן ותרש, והצלתו על ידי מרדכי. החלק השלישי, נדבר על המן, כמו שאומרים, זה החלק העיקרי של המגילה, המן, מרדכי, כל הוויכוח שהיה ביניהם, ואת הסוף של המן בכל העסק הזה. בואו יחד, ניקח אתכם למסע אל העבר. המגילה פותחת למעשה בסיפור שאחשוורוש, אדם בלי רקע מלכותי לפניו, לא בן של מלך, אלא בן אדם שתפס את המלוכה לאט לאט מלמטה, הוא כדי לבסס את השלטון שלו, הוא בוחר לאישה בוושתי. וושתי הייתה נערה צעירה מאוד, וושתי הייתה נכדתו של נבוכדנצר, אדם ששלט בכל העולם, כך שייחוס משפחתה היה ייחוס מאוד מאוד מכובד. בשנה ה-18 לחיי ושתי, שזו הייתה השנה השלישית למלכותו של אחשוורוש, הוא מחליט הפעם לעשות מסיבה. מסיבה רעבתנית, 180 יום, למעלה מחצי שנה, שאחשוורוש מזמין את כל המי ומי, מכל העולם, הוא שלט על 127 מדינות. הוא מביא את כולם לשושן, עיר שהוא בנה, והוא נותן להם לאכול ולשתות כיד המלך. ובסיום, הוא מזמין את כל בני שושן, עיר המלוכה, למשתה 7 ימים. 7 ימים פנימה, לתוך הארמון. כל אחד יכול להגיע, כל רוזן רוזנת, כל שר עם אשתו מוזמנים לארמון, כאשר החלוקה היא חלוקה ברורה. הגברים הולכים אל בית המלך, והנשים הולכים אל בית הנשים לוושתי. אומרת המגילה דבר מעניין, המלך אחשוורוש היה מבחינה רעיונית מאוד ליברל. הוא נתן לעשות כרצון איש ואיש. הוא רוצה שכולם ישתתפו במסיבה הזאת. הוא רוצה גם שהיהודים יבואו למסיבה. הם לא נחיתיים בעיניו. הם שווה בין שווים. הרעיון של נפוליון היה הרעיון של אחשוורוש כבר. והוא מזמין את כולם למסיבה, וכיוון שהוא יודע שיהודים יש להם פלונטר עם כל הנושא של הכשרות, הוא עושה כרצון איש ואיש. אתם תקבלו את היין שאתם יכולים לשתות. אתם תקבלו את המאכלים, כשרים, הכל יהיה גלת כשר למאדרין מן המאדרין. אירוע נפרד. גברים לחוד, נשים לחוד, רק תבואו ותשתתפו. על פניו לא נראה שישנה כאן איזושהי בעיה. אבל מרדכי, שהיה המנהיג הרוחני של העם באותה תקופה, אומר לעם, אל תשתתפו במסיבה. ואנשים הסתכלו עליו כאילו הוא צנח ממאדים. למה לא? מה קרה?
מה זה אירוע מעורב, מה זה אוכל טרף, מה יש שם? הכל עשו לקראתנו. הנה המלך בא לקראתנו, אולי זו הזדמנות לתפוס קשרים עם בית המלוכה. דיפלומטיה. הרי אתה יודע שאנחנו גולים בשושן, אנחנו נמצאים תחת מלכות פרס. אם אנחנו עכשיו נתנגד ולא נבוא למלך, ביום שאנחנו נצטרך את המלך, אולי המלך יהיה לרעתנו. כל השיקולים כולם, ומרדכי עומד איתן בדעתו. אומר להם, אל תשתתפו במסיבה. העם לא התייחס, וניגש למסיבה. חגג. ואז, כמו איזו נבואה שהגשימה את עצמה, ביום השביעי העסק מתפוצץ. מאירוע נפרד, כשר, גלת כשר למאדרין, פתאום זה הופך להיות, תסלחו לי על הביטוי, אירוע שבו מופיעים נשים ערומות. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, יום השביעי אומרת הגמרא היה יום שבת. ועם ישראל ביום שבת יושב, אוכל, שותה, יש לנו הרבה מאוד סעודות. מה עושה יהודי שהוא מתבשם וטוב לו? שר שירי שבת, אומר דברי תורה על השולחן. אווירה אדרבה, לוקחים את היין, את החומר, עושים עליו קידוש. אנחנו מרוממים את כל החומר. אבל אצל הגויים, ברגע שטוב ליבם ביין, אומרת הגמרא התחילו לדבר על מה? נשים, יין ונשים, הולך ביחד, תאוות ויצרים. הגיעו שם אנשים הרי מכל העולם, וכל אחד התחיל להגיד שהאומה שלו, הנשים שם הכי יפות. מצרפת אמרו, האומה הצרפתית, הנשים שלנו הן יפות ביותר. מצד שני הגיעו מערב הסעודית ואמרו, מה פתאום, הנשים שלנו הן היפות ביותר. הללו אומרים מדיות יפות, הללו אומרים פרסיות יפות, כל אחד התחיל להגיד מי האישה הכי יפה בעולם. וחשברוש יושב ושותק. ואחרי שכל אחד סיים להביע את דעתו, שומעים את צחוקו המתגלגל של החשברוש. הוא אומר להם, תשמעו רבותיי, אתם דיברתם פה על נשים יפות, אז כנראה שאתם לא יודעים מה זו אישה יפה. כל הנשים שדיברתם הם כקופים ליד בני אדם. האישה שלי היא האישה הכי יפה בעולם. טבעי שבעל חושב ככה. ואז שאלו אותו, רגע, מה המוצא של אשתך? אמר להם, אשתי כסדית. אנשים עקבו שם את הפה. כסדיות אנחנו מכירים. אמר להם, אתם לא מכירים. אשתי הכי יפה! אני אוכיח לכם את זה. ואז הוא שולח את השליחים, בלי להתבלבל, להביא את ושתי, עם כתר מלכות על ראשה בלבד. בלי שום בגד נוסף. ולהופיע ככה. לפני כל הגברים היושבים בעולם. ושתי, אומרים חז"ל, לא הייתה לה בעיה להופיע בצורה כזו פרוצה ומבישה. הבעיה הסתבכה כאשר בא מלאך והצמיח לה קרן בראשה, ויש אומרים זנב, יכול להיות שיצא לה שניהם, גם קרן וגם זנב. ובצורה הזו שהיא תופיע ככה לפני כל הגברים, זה יהיה ביזיון מאוד מאוד גדול. אז לשליחים, היא לא תגיד להם, צמח לי קרן, או יצא לי זנב. זה לא יפה, הם יצחקו עליה. אז היא אמרה להם משהו אחר. היא אמרה להם, תגידו לאדון ששלח אתכם, למלך במילים אחרות, שעם כוס יין שהוא שתה סובבה לו את הראש, הוא לא ראוי להיקרות מלך. אבא שלי היה שותה 1,000 כוסות יין, ודעתו הייתה נשארת צלולה. מה קרה, אדון שלכם שתה קצת יין, הסתחרר לו המוח? אני בחיים לא אגיע ככה לאירוע. לאולם. והם חוזרים למלך והם חזרו לבד בלי ושתי, והמלך היה שיקור ועצבני. לא עשו את מה שהוא רוצה. אז הוא שואל אותם, איפה ושתי? התחילו להתגמגם, אבל הוא, אדם עלה לו למוח, הוא דפק על השולחן ואמר להם, איפה ושתי? אמרו לו, לא נעים לנו להגיד, אבל אדוננו המלך, היא אמרה ששתית כוס יין, הסתחרר לך המוח. אתם יודעים מה זה להגיד דבר כזה למלך? חלק הורידו שם את העיניים, חלק חייכו מתחת לשפם. זה היה מעמד מאוד מביך. החשברוש היה שיקור. את כל האירוע הזה הוא עשה לכבודה של ושתי. ואם זלזלת בו ככה, הוא עמד, הכעס עלה לו, אדם עלה לו למוח. ואז כתוב, ויומר המלך לחכמים יודעי העיתים. למי הוא פנה? לסנדרין. יש פה חכמים. הסנדרין זה היה הגוף ההלכתי, הסמכותי ביותר בעם ישראל. הסנדרין ידעו את כל התורה כולה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. ידעו את הפשט, את הרמז, את הדרש, את הסוד, קבלה מעשית. ידעו הכל. הם ידעו 70 שפות. כדי להיכנס לסנדרין היית צריך להיות אדם בעל אינטליגנציה מאוד מאוד גבוהה. אדם מאוד חכם. בעל ידיעות, זיכרון פנומנלי. אתה היית צריך להיות מישהו מאוד מוכשר. ידעו את כל השפות, ידעו גם את כל הכישופים. שאם יבוא מישהו ויעשה להם איזה אברה קדאברה, זה לא ירשים אותם.
יגידו לו, חביבי, זה למדנו בבית ספר. בוא תעשה משהו קצת יותר רציני. ידעו כל אדם ואדם שעומד לפניהם לדין, מי הוא? מה הוא? אז אמר המלך, בוא נקרא לחכמים, לסנהדרין. עכשיו, הסנהדרין לא היו אנשים טיפשים. הם הבינו שהמלך שיקור מצד אחד. הם היו בפלומטר. מה שלא נגיד, אנחנו עולים על מוקש. אם נגיד למלך שהוא קצת שיקור, והוא טיפה יתמתן, יירגע, יראה שמה שבשתי אמרה לו כזה נורא, הוא יהרוג אותם. ככה אתם לא חסים על כבודי, אתם בצד של המלכה, מזלזלים בי, יהרוג אותם. אם יגידו לו, תהרוג את ושתי, הוא שיקור. מחר הוא יתפקח מהיין, הוא הבין שהוא הרג אותה על שטות. אגב, זה מה שבאמת קרה. ואז מה הוא יעשה? הוא יהרוג אותנו. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. פעם אחת הלך האריה ביער. הוא הלך ביער, הסתובב, והיה לו ריח רע בפה שלו. פגש האריה את החמור, ואמר לו, חמור, חמור, בוא הנה. תגיד לי, יש לי ריח רע בתוך הפה? החמור החליט הפעם שהוא לא יהיה חמור. התקרב למלך, הריח, כמעט נחנק, איזה ריח יש לך, אדוני המלך? אי אפשר להריח ולנשום. הוא לא סיים את המשפט, המלך קפץ עליו האריה ושיסע אותו וקרא אותו ואכל אותו לתאבון. אמר האריה לכל הסובבים, ראיתם איזה חוצפן החמור הזה? להגיד לי שיש לי ריח רע בפה? עבר הסוס. קרא המלך לסוס, אמר לו, סוס, סוס, בוא הנה. תגיד לי, יש לי ריח רע בתוך הפה? הסוס החליט, הוא ראה את הגבייה של החמור ליד, החליט אם הוא יגיד לו את האמת, הנה החמור, עדות חיה, עדות מתה למה שקורה. התקרב הסוס לפה של האריה, הריח, אדוני המלך, איזה ריח טוב יש לך. מור ועלות, זה ריח, אין בוסם בעולם שיכול להתקרב לריח של הפה שלך. הוא לא סיים את המשפט, האריה זינק עליו, שיסע אותו וטרף אותו, ואמר לכל הסובבים, מה הוא חושב הסוס הזה שאני טיפש? מה, אני לא יודע שיש לי ריח רע בתוך הפה, הוא מספר לי סיפורים? עבר שואל. קרא המלך לשואל ואמר לו, שואל, שואל, בוא הנה. תגיד לי, יש לי ריח בפה? השואל לא היה טיפש, הבין שהמלך היום בקריזה. כל מי ש... מה שלא תגיד, הוא אוכל אותך. תגיד לו יש, יאכל אותך, כי התחצפת. תגיד לו אין, יאכל אותך, כי שיקרת. מה שלא תגיד, אתה לא יצא פה בראש. ניגש השואל למלך, אמר לו, אדוני המלך, השתחווה לו אפיים ארצה, ואמר לו, אני באמת הייתי מריח את הפה שלך, אם יש ריח טוב או ריח רע. אבל מה לעשות, אדוני המלך? הבוקר קמתי מצונן. אף סתום, אני לא מריח כלום. המלך שחרר אותו. אמרו חכמי הסנהדרין, מה שלא נגיד לאחשוורוש, הוא יאכל אותנו. או עכשיו, או שהוא יתעורר מהשכרות שלו. אנחנו נגיד לו שאנחנו מצוננים. אף סתום. אדוננו המלך, מאז שגלינו מארץ ישראל, אתה יודע, הגלות, הצרות, תרדות הפרנסה, אתה לא נמצא במקום שלך, ביישוב שלך, בבית שלך, אז המוח לא צלול כדי להחליט, בטח לא בין מלך למלכה. אנחנו מצוננים. אנחנו לא נמצאים. לך לאנשים אחרים, חכמים יותר. מיד המלך פונה, והקרוב אליו, קרשנה שטר, אדמת התרשיש, מרס מרסנה וממוכן. שבעת שרי המלך, יושבים ראשונה במלכות. הוא פונה אליהם כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את דבר המלך אחשוורוש. ואז, יש פה סדר מאוד מסודר, סדר כרונולוגי בסדר שערכיה מסוימת של תפקידים. הקרוב אליו, קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. והנה, ממוכן קופץ בראש. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים. אומרים חזל, אדיוט קופץ בראש. אתה הכי למטה, תשתוק, תן לאנשים אחרים לדבר. ממוכן קופץ. מי זה ממוכן? ממוכן זה אמן. למה קראו לו ממוכן? מי עשה לו שינוי השם? הסיבה שקראו לו ממוכן, על שם שהוא מוכן לפורענות. שימו לב, 9 שנים לפני התליה שלו, הוא מוכן כבר מעכשיו לפורענות. יש פה תפוח אדמה לוהט, יש כאן ארמונים שנמצאים בתוך האש ואף אחד לא מוכן להוציא אותם למלך. אבל ממוכן קופץ, הוא אומר, אדוני המלך, תהרוג את ושתי. בנוסף לכך, אדוני המלך, אומר אמן, תוציא חוק ותפזר אותו בכל רחבי הממלכה. להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. כל אדם ואדם ידבר כלשון עמו, כצורה כמו העם שלו, איך שהוא חושק, איך שהוא רוצה, וירגיש בעל הבית בתוך הבית שלו.
וכך המלך הורג את ושתי ומפיץ את כל האיגרות. אני בטוח שאנשים שעמדו בצד הסתכלו על המן ואמרו לו, תגיד לי, מה אתה נורמלי? אתה נכנס בין המלך למלכה? המלך שיקור. הוא התעורר, הוא יתלה אותך על עץ. מה אתה מתערב בסיפור הזה? המן עשה כאן מספר מהלכים בו זמנית. הוא הרג את ושתי, הוא חוקק חוק חדש. מה כאב להמן, מה היה כאב בטן שלו, שהוא בא וקפץ לאותו ויכוח בין המלך למלכה. מסתבר שלהמן היה חשבון אישי עם ושתי. ושתי הזמינה את הנשים לבית הנשים למשתה. אז כל אחד הגיע, הוא הלך למלך ואשתו לבית הנשים. אבל המן לא קיבל הזמנה לאשתו, כי ושתי וזרש אשתו היו מסוכסכות. הוא ירד לבד מהכרכרה, כמו איזה אלמן או גרוש, ונכנס לבד לבית הנשים. כל אחד יורד עם הכרכרה ואשתו, והי וביי, ונפרדים כל אחד לדרכו, ורק הוא ירד שם כמו איזה מסכן ועלוב. הוא התבייש, פגעו לו בכבוד, זרש נשארה בבית, הוא לא מוותר. הוא ייגש והוא ימצא עם ושתי את הדין. אם יש לו הזדמנות לנקום בה, זו ההזדמנות שיעלה אותה על עץ. דבר נוסף, היה גם להמן חשבון עם אשתו. השלום בית שלהם לא היה בשמיים. המן היה דובר כסדית, ואילו אשתו הייתה דוברת מדית. ואשתו הייתה דורשת שידברו בבית שפת מדי. הוא לא הכיר את השפה מסכן, נשברו לו השיניים, אבל זה השפה שתהיה בבית. היא הייתה שולטת עליו. הייתה לו אישה מאוד מאוד שתלטנית. הוא אמר, אני אתן הקיצה קטנה גם לזרש. אדוני המלך, להיות כל איש שורר בביתו, הוא מדבר כלשון עמו. תן לי לדבר בבית שלי איך שאני רוצה, ולהיות בעל הבית. בצו מלכותי שאני אהיה בעל הבית. ובנוסף לכל, אדוני המלך, אתה יכול להחליט בלי פרלמנט. היום, אם אתה רוצה להחליט להרוג מישהו, זכותך להרוג. ואכן המלך אומר, תפסו את ושתי ותתלו אותה. זה מה שהיה הסוף של ושתי. המן עשה פה מספר מהלכים. הוא גם סגר חשבון עם ושתי, הוא גם סגר חשבון עם אשתו, והוא גם כרגע שאין מלכה, הוא סלל את הדרך כדי להביא את הבת שלו, שהיא זו שתהיה המלכה הבאה. אתם יודעים מה זה להיות חמיב של המלך? סבא של יורש העצר? מעמד מכובד. כל התרגיל הזה הוא עשה ברגע אחד. הפלא הגדול, שיצא מזה גם בשלום. אנשים באותו זמן אמרו לו, חביבי, אמרת על הסוס הלא נכון, המלך מתפקח, הוא הורג אותך. והמלך התפקח, הוא כואב את זה שבשתי לא נמצאת. אבל הוא לא הורג את המן. הוא לא עושה שום דבר. לכאורה, הצלחה מטאורית. אבל אם נתבונן, אנחנו נראה שיש כאן מערכת שהיא מערכת שונה. מערכת נוספת. שכאן היו המסמרים הראשונים בארון הקבורה של המן. איך? המן הרג את ושתי, הוא סלל את הדרך לא לבת שלו. הבת שלו כתוב שיצא לריח רע מהפה, והיא לא נכנסה בכלל למסלול המועמדות לקראת המלך. הוא סלל את הדרך לאסתר המלכה, כאשר בבוא היום יש לנו אחות בבית המלך. להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. איך הייתם מתייחסים למכתב שהיה מגיע לכם מראש הממשלה, שהוא אומר לכם, תשמע אדוני הבעל הבית, תרגיש בנוח בבית שלך. שב על הספה, תתרווח, תדבר בבית שלך, בשפה שאתה מעוניין לדבר. תרגיש בעל הבית בבית. על החתום, ראש הממשלה. אתם מסתכלים על המכתב, אומרים, מה קרה לו? הכל בסדר? יש דוקטורים שמטפלים בבעיות כאלה. אנשים קיבלו את המכתב, אמרו מה קרה למלך שלנו? הוא השתגע? מה זה להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו? אני צריך צו מלכותי להתנהג בנוח בבית? זה ברור. אנשים לקחו את המכתב, קימטו אותו וזרקו אותו לפח. מה הייתה כאן ההצלה? בבוא היום, כאשר המלך ישלח מכתבים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים בכל עם ומדינה שנמצאים בממלכת אחשוורוש, אנשים מקבלים את המכתב ליד ואומרים, זה המלך המשוגע הוא, נכון? זה ששולח מכתבים להיות כל איש שורר בביתו, אז עכשיו הוא שלח מכתב להרוג את היהודים בעוד 8 חודשים ביום הפורים. כי המכתב נשלח בערך בליל הסדר. אז עוד כמעט 11 חודש עד פורים, המלך הזה הוא מלך משוגע. בוא נשאיר את המכתב בצד, נראה איך התקדמו העניינים, איך זה התפתח. כי אם לא, אתם יודעים, בכל מקום בהיסטוריה
שהתירו את דמם של היהודים, אז היו הרבה מאוד אנשים שכבר מיצו את הדין הרבה לפני שהרגו את היהודים. תסתכלו במלחמת העולם השנייה, האוקראינים, פולנים, הונגרים, חיסלו יהודים עוד הרבה לפני שהגרמנים לא שלחו אותם למחנות ההשמדה. אם הדם של היהודים מותר, מי יחכה 11 חודש? אבל במקרה הזה אנשים אמרו, או, רילקס, בוא נראה, המלך הזה הוא לא כזה נורמלי. שלח מכתב פעם אחת להיות קולי סורר בביתו, עכשיו להרוג את היהודים, מה קורה שם למעלה? ובאמת, לאחר מכן הגיעו אגרות מעודכנות, שבאמת ונהפוכו, שהיהודים ישלטו בסונם, ואז הייתה כאן רווח והצלה ליהודים. זאת אומרת, האלוקים מתחיל לבנות כאן איזושהי מערכת, ומקדים את הרפואה לפני המכה. אז אמן עולה, הוא נותן חוק למלך, שבו המלך יכול להחליט לבד, אנחנו תכף נראה מתי המלך ישתמש בפעם השנייה עם החוק הזה. פעם אחת הוא הרג את ושתי, פעם שנייה שהוא השתמש עם החוק הזה, זה מאוד מעניין, זה לקראת סוף המגילה. ויאמר המלך, תלו על העץ אשר הכין למרדכי. לקחו את המן, תלו אותו על העץ. רגע, איפה הפרלמנט? חוק המן. המלך יכול להחליט לבד, ובאמת הוא החליט לבד, לקח את המן בסופו של דבר, ותלה אותו על העץ. אוקיי, המערכה הראשונה נגמרה, אנחנו הבנו איך הדברים הלכו, הגו את ושתי מן המסילה, לא סתם נפלו עליה. ביום שבת, כתוב שוושתי הייתה מתעללת בבנות ישראל, ומעבידה אותם בשבת ארומות. בא אלוקים אמר לה, את מעבידה בשבת ארומות את הבנות שלי? אז ביום שבת, על עסקי עירום, את תתעלי ותארגי. זה הסופה של ושתי. המערכת נסגרת, רואים שאלוקים יוצר כאן איזושהי מערכת מאוד מאוד מורכבת, תחת סיפור שהוא נראה סיפור די פשוט, די סתמי. כעס בין המלך למלכה והריגתה של המלכה. שמתבוננים, רואים שזה הרבה מעבר. בואו נעבור לשלב הבא. השלב הבא המלך מבקש לבחור לו נערה בתולה, טובת מראה. אוספים בנות מכל רחבי הממלכה. כאשר הסדר הוא כך, 6 חודשים היא נמצאת בשמן המור, 6 חודשים בבשמים, במשך שנה שלמה. אותה נערה, מטפחים אותה, ממרקים אותה, בשביל מה? לילה אחד. שיש לו מפגש עם המלך. ככה המלך בוחר לאישה. תבינו את הרמה, תבינו את הסגנון. ואז, אם היא מצחן בעיניו באותו לילה, הרי שהיא הפכה להיות למלכה על 127 מדינות. ואם לא, נשלחת החוצה, לבית הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בא המלך, ואז ונקרא בשם. אסתר כמובן שלא השתתפה בתחרות היופי למלכה הבאה. אסתר הייתה בביתו של מרדכי. היא הייתה אחיינית שלו. כאשר נפטרו אביה ואימא, אביה נפטר בזמן שאימא הייתה בהיריון, ואימא נפטרה ברגע הלידה. מרדכי לקח אותה ואימץ אותה לא לבת. הביא אותה אליו הביתה וגידל אותה. ואז שהמלך בורר ובורר עוד ועוד נערות בתולות, והוא עדיין לא מוצא את מי שהוא רוצה, הוא מחליט הפעם לקחת בכוח הזרוע. והשליחים שלו עוברים מבית לבית ומחפשים נערות שלא היו מעוניינות להגיע לבית המלך, וגם אותם לוקחים. ואסתר נלקחת לבית המלך, שלא ברצונה. מרדכי אומר לה, תשמעי ביתי, יש לי בקשה אחת, אני לא יודע מה יקרה. אולי תבחרי למלכה. לעולם אל תגידי שהמוצא שלך הוא מוצא יהודי. את נערה סתמית, ללא אב, ללא אם, ללא עם ומוצא. אל תגידי את מוצאך. למה? זו הבקשה שלי. הפעם אסתר, בשונה מהמקרה שקרה עם כל העם שלא שמרו בקולו של מרדכי והלכו למשתה הקשר למהדרין שהפך להיות למופע חשפני, אסתר שומעת בקול מרדכי והיא לא מגדת את המוות מולדתה. בחודש העשירי, בשנת 7 למלך אחשוורוש, נלקחת אסתר, זה היה חודש טבת, נלקחת אסתר אל בית המלך אחשוורוש, והמלך במפתיע. בוחר בה לאישה. מכל מיליוני הנערות שעברו תחת ידיו, הוא רוצה רק את אסתר למלכה. הוא שם לה כתר מלכות שרבית, ורוצה לדעת איזו אישה הוא בחר. אבל אסתר אומרת לו, אני לא אומרת לך. מה זאת אומרת את לא אומרת לי? מי אומר לא למלך? אבל הפעם אחשוורוש היה הרבה יותר שקול. הוא לא היה עורף לה את הראש כמו שהוא ערף לבשתי. כי עוד כמה שנים טובות הוא יחפש עוד איזה מלכה. אז הוא מנסה לשדל אותה ולפייס אותה ולרצות אותה. הוא נותן מתנות לכל העמים והמדינות. אבל אסתר לא מפרגנת לשום עם ולשום מדינה.
הוא לא יודע מה המוצא שלה. והוא עומד במצב מאוד מביך, אנשים שואלים אותה, אוקיי, בחרת למלכה, אבל מי בחרת? מה הוא אומר? אלמונית? אני לא יודע מי? העמידו את המלך במצב מביך. ואסתר לא מוכנה להגיד, בשום פנים ואופן, מה העם שלה ומה המולדת שלה. אגב, איך לא זיהו את אסתר לפי תווי פנים? יהודי, אנחנו יכולים לזהות אותו. את הישראלי, אתה מזהה בכל מקום בעולם. איך לא זיהו אותה? כתוב שנעשה נס. וכל אומה ואומה אמרה, היא מהאומה שלנו. היא נדמתה לכולם, לכל אומה נדמתה בדיוק כפי האומה שלה. זה פלא, אין דבר כזה. אבל זה קרה כאן דרך נס ופלא. האוכל שיכלה היה אוכל כשר, אבל היא טענה שהתרגלה לאכול כך, כי היא באה מביתו של מרדכי. מרדכי? דווקא אחשוורוש הכיר את מרדכי. אחשוורוש יורד מארמון המלוכה לשער המלך, למקומו של מרדכי. הוא בא לקראתו. הוא אומר לו, תגיד לי, מי המלכה? וואו, הפעם הכדור עבר למגרש של מרדכי. הרי מרדכי אמר לו להגיד. מרדכי הבין שאם הוא יגיד למלך, אני מצטער אדוני, אני לא יכול להגיד לך מה השם שלה, מה הלאום ממנה הגיעה הנערה, המלכה שלך, אז יהיה מרידה במלכות, המלך יהרוג אותו. אז מרדכי מחליט לבדוק את נאמנות אסתר. הוא אומר, אדוני המלך, אני לא יודע מאיפה הוא הגיע, אבל אני אתן לך טריק שדרכו המלכה תאלץ לגלות לך את המוצא. מה הטריק? אמר לו, תשמע אדוני המלך, אין אישה מתקנת אלא בירי חברתה. אישה, אם יביאו עוד אישה אחרת הביתה, או נדמה לה שבעלה מסתכל על מישהי אחרת, היא עומדת למות, היא תהרוג אותו. אדוני המלך, תאסוף עוד פעם בתולות, כאילו אתה הולך לבחור שוב פעם מלכה נוספת. המלכה תיכנס ללחץ, היא תספר לך. רעיון טוב, הוא בהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי. אסתר לא מספרת. היא אומרת לו, אדוני המלך, אתה רוצה לקחת עוד מלכה, יבוסם לך. גם הטריק הזה נפל. המלך נשאר עם מלכה אנונימית. אנחנו נראה שזה לימים יהיה גורם ההפתעה בין המן לבין אחשוורוש, הלאום של אסתר. הוא ממשיך לחיות עם זה. באותו מעמד מתרחש ניסיון התנקשות בין בקטן ותרש שהיו שומרי המלך. למלך אחשוורוש הם רוצים לחסל אותו. למה? מה קרה? מה המלך הצבן אותם? הסיבה לכך, כתוב בגמרא, הסיבה הייתה מאוד פשוטה, אנוכית אפילו. בדרך כלל המלך בלילה היה יושן, מלך נורמלי יושן בלילה וער ביום. בקטן ותרש היו שני שומרי המלך בלילה. אבל פתאום הלילות הפכו להיות לילות עם המון המון דרישות. המלך מאוד אהב את אסתר, ממילא בלילות הוא נשאר הרבה פעמים ער, והוא פשוט היה מתפעל אותם. הוא נהיה צמא, לחץ בפעמון, ביקש שיכניסו לו כוס מים. שתה, אחרי זה הוא גם רצה להתפנות, נכון? אז מה היו עושים? צריך להכניס לו את הסיר, על מנת את אותה גיגית, על מנת שהוא יתפנה. בקיצור, הוא לא נתן להם לישון. כל פעם צלצול בפעמון. המלך ער. פעם רוצה לשתות, פעם רוצה להתפנות, פעם לשתות, פעם להתפנות. אמרו, שיגעה אותנו. מאז שזו הגיעה לארמון, לא נתנו שינה לעינינו. אנחנו לא ישנים בלילה, תראה את העיניים נפוחות, אדומות. אז יאללה, בוא נחסל את המלך. הם דיברו בלשון תרסית, לשון שלא הייתה מוכרת באזור. אבל מרדכי היה יושב בשער המלך, והוא ידע 70 שפות, הוא היה מהסנהדרין. מרדכי מדווח לאסתר על ניסיון ההתנקשות ההולך ומתרחש. הם רוצים בפעם הבאה להרעיל את המלך ולתת לו ערס, בתוך המים. והמלך יבדוק את זה. המלך שומע, ואסתר אומרת לו שמרדכי הוא המודיע, הוא המשתף פעולה, הוא זה שהביא את המידע. המלך באמת בודק, ויבוקש הדבר וימצא. באמת מצאו, שניסו להרעיל את המלך, ויתלו שניהם על עץ. ויכתב בספר דברי הימים, למלכי מדי הוא פרס, על אותו דבר של מרדכי. אבל הפלא הגדול, שהמלך לא מתגמל את מרדכי על המידע הזהב שהוא השיג לו. המלך שוכח. וזה גם לא במקרה. שימו לב, אחרי שאלוקים בנה כאן מערכת, שהיא מערכת שנועדה לבנות כאן את לקראת המהלך הבא, אחרי שהוא הגה את ושתי מן המסילה, אחרי שהמן חוקק כל מיני חוקים, ואחרי שמרדכי מציל את המלך ואסתר לא מגדת את עמה ואת מולדתה, האלוקים הכין את כל המערכת. עכשיו, העימות עולה לשלב הגמר.
המן מתחיל לצמוח ולגדול עד שהוא נהיה משנה למלך. כל העם משתחווה לו, כולם קוראים ברך. מרדכי מזרע עם ישראל לא קורע, לא משתחווה. המן מזרע עמלק, מרדכי מזרע היהודים. עמלק ועם ישראל תמיד היו אחד נגד השני. עמלק, נכדו של אליפז, אבא של עמלק, רודף אחרי יעקב, רוצה לחסל אותו. לימים, כאשר עם ישראל יוצא ממצרים, עמלק מגיע להילחם עם עם ישראל ברפידים. עכשיו, שוב פעם, עמלק רוצה להילחם עם היהודים, המן מול מרדכי. לימים, היטלר ממציא את הפתרון הסופי, זרע עמלק, ורוצה למגר את כל עם ישראל, פתרון שלא עלה בידו, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. עמלק ועם ישראל, זה יהיה מערכת לאורך כל ההיסטוריה כולה, עד שהיא תגיע לעניין של ביאת המשיח. מרדכי לא קורא ולא משתחווה. למה? כי מתחת לבגדיו של המן היה את הצלם, היה את אותו פסל שלו. מרדכי לא משתחווה לעבודה זרה. וכולם אומרים למרדכי, תשמע מרדכי, תעגל פינות, תשתחווה, אתה רואה את האיש נמצא למעלה, יש לו מרדף אחרי הכבוד, הוא דורש כבוד בצורה מטורפת. תן לו ותגמור! מרדכי לא קורא. מרדכי לא מוותר על קוצו של יהוד. זה התחיל במשתה. המשך באסתר המלכה שלא תגיד את המוות מולדתה, וממשיך גם כן לאחר מכן, מול המאבק מול המן. המן רואה, בתחילה הוא רוצה לחסל את מרדכי. אחרי זה הוא אומר, מה, קטן עליי? מרדכי לבד? לא, אני ארוג את כל החכמים. ולאחר מכן הוא מחליט ללכת בגדול, הוא יארוג את כל היהודים. להרוג את כל היהודים הוא צריך אישור מהמלך. הוא ניגש למלך, אומר לו, אדוני המלך, יש עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים. כל פעם שאתה מבקש מהם משהו, הם משתמטים. תעבדו? לא, שבת היום. תעבדו עכשיו? לא, היום זה חג הפסח, אנחנו 7 ימים לא עובדים. אולי היום, היום זה יום כיפור, היום, יש להם כל זמן חגים, מועדות, רגלים, הם לא יכולים לעבוד פה, הם לא עושים שם, הם מתחמקים מהאחריות הלאומית. אדוני המלך, תהרוג אותם. המלך ידע קצת היסטוריה. אמר לו, תשמע, חביבי, עזוב, זה עם שלא שווה להתעסק איתו. פרעה רדף אחריהם טבע בים, סנחריב בא לכבוש את ירושלים, ירד מלאך השם והלקח לו את כל 2,700,000 חיילים שהיו איתו, 180,000 ראשי גייסות. חיסל את כולם. אני לא רוצה שיחסלו אותי. אמר המן לאחשוורוש, תשמע, תן לי, אני אטפל בהם. נתן שוחד 10,000 כיכר כסף, והמלך הוריד את הטבעת ונתן לאמן. אמר לו, תשמע חביבי, אני לא מתעסק, תעשה מה שאתה רוצה. חסל, תחסל, אני לא בתמונה. ואמן מוציא את הפקודה להשמיד, להרוג ולאבד. היהודים רואים את זה, הם לא מבינים מאיפה זה נחת להם. הרי הם מנסים לפתח מערכת דיפלומטיה מול בית המלוכה, ופתאום בומרנג מבית המלוכה רוצים לחסל אותם. אומר להם, מרדכי, אתם הייתם, שיחקתם את המה יפית, לפני המן ולפני המלך אחשוורוש, הנה זה חוזר לכם בחזרה. יהודי ששומר על העקרונות שלו, אז הוא הופך להיות לממלכת כהנים וגוי קדוש, הופך להיות לסמל של מושג והערצה בעיני הגויים, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. אבל שיהודי מנסה להתרפס ולנהוג בתרבות המערבית, בסגנון של סגנון הגויים, אז ישנם הרבה בתי מלון בטורקיה שכבר לא מוכנים לקבל את הישראלי. המדינה הסנועה בעולם, המספר 2 זו מדינת ישראל אחרי איראן, דבר שהוא ממש לא מחמיא לנו, למרות שאנחנו מנסים להתנהג כמוהם. אנחנו נמצאים במצב שהוא מצב של שפל. זה אומר מרדכי ליהודים, אתם רוצים להתעשת, רוצים באמת לשפר את המצב, בואו נתכנס יחד. הוא פונה לאסתר המלכה, הוא אומר לה, לכי תגידי את העם שלך ואת המוצא שלך, ותצילי את עם ישראל. אסתר אומרת לו, אני מפחדת, המלך לא קרא לי, ומי שמגיע למלך בלי הזמנה חייב מיטה. אני לא יודעת, אומר לה מרדכי, תשמעי, אנחנו ננצל. זה ברור. האלוקים לא יזנח את עם ישראל, לא משנה מה יהיה. אבל את, יש לך הזדמנות, את יכולה להציל אותנו, ואת יכולה חלילה להיעלם. כי כל התפקיד שקיבלת, זה הגיע לרגע הנוכחי. אסתר מזמינה את אחשוורוש למשתה, ואחשוורוש נושא לחן וחסד, אבל ביחד עם זה, היא מבקשת למשתה האינטימי הזה, גם את המן. מה המן? אני רוצה את המן במשתה. יושבים יחד למשתה, והמן מרגיש מסוחרר מרוב כבוד, משתה בין המלך למלכה, והוא מוזמן. אתם מבינים לבד שאחשוורוש לא כך מצא חן בעיניו. הוא פונה לאסתר ואומר לה, מה בקשתך? את חצי המלכות ויינתן לך.
אסתר אומרת לו, תשמע אדוני המלך, אני אין לי כל כך מה להגיד, אני מבקשת שמחר תבוא ואני אספר לך גם מחר את המשתה. תבוא אתה, אמן, ותשבו יחד למשתה ואספר לכם. המלך יצא מהמשתה מאוד מאוד לא מבסוט. האמן הזה שנדחף לו שם בסיפור בין המלך למלכה, מה המלכה רוצה מהאמן? גם אמן התחיל לטפס כבר והוא נהיה יותר מדי חזק. אני נמצא במצב שהוא מצב מאוד מאוד בעייתי. מה אנחנו נעשה? למה זה קורה לי? ככה הוא מתחיל לחשוב. מצד שני, אמן, בשיא ההצלחה! אמן יוצא החוצה ורואה את מרדכי שלא קורא ולא משתחווה. אדם עולה לו למוח, הוא מגיע הביתה, קורא לאשתו, לאוהביו, לחבריו, ואומר להם, מה אנחנו עושים פה? איך אני יכול למגר את מרדכי מהמסילה? אני לא יכול לחכות עד שיהרגו את כל היהודים. איך אני אעשה כדי למגר אותו מכל המערכת הזאת? זרש אשתו אומרת לו, תשמע חביבי, לך תכין עץ גבוה 50 אמה, ויתלו את מרדכי על העץ הזה. 50 אמה לגובה. למה דווקא 25 מטר גובה עץ? מה קרה, 20 מטר לא טוב? למה צריך 25 מטר גובה? למה זה צריך להיות בביתו של אמן? למה דווקא לתלות את מרדכי? האם צריך לקבל לכך אישור מהמלך? מה קרה בסופו של דבר לאחשוורוש במהלך הלילה? מה הוא חלם? מה היה הפחד שלו? מה כל המערכת וכיצד הסתיים הסוף של אמן, מרדכי ואסתר? איך המעגל נסגר? בעזרת השם, בחלק השני של מגילת אסתר, המעגל נסגר. תודה רבה לכם, צופים יקרים. תהיו איתנו יחד, גם בחלק השני, איך כל המערכת כולה מושלמת, איך האלוקים מתגלה מתוך אותה מערכת של אסתר. ועד אז, שיהיה לכם יום טוב ובהצלחה.